בתערוכה הקודמת, שלא לומר אינסטליישן, הסתבר לנו שאנחנו אנשים רגילים. כמו כולם אנחנו מתביישים לנעול נעלי מוקסינים ומחכים שזה יחזור לאופנה. ובכן, מזל שלאחרונה גילינו את גוגל טרנסלייט והוא מציל אותנו מהרגילות. אנחנו כותבים משהו אחד לשנייה, בוחרים שפה ואז לוחצים על הרמקול. ככה גם יחסי המין שלנו. במקום להנח אנחנו כותבים את הרגשות שלנו באמצע המשגל, בוחרים שפה ואז לוחצים על הרמקול. אנחנו מה שנקרא עושים מין אומנותי. Baba, igen, szeretlek, milyen film? מבוכה. ובכן, בזמן שעשינו מין אומנותי, רק עם המוזיקה של המילים, התחלנו להבין שהחוק הכי יפה בשפה, אונומטופיה, הוא אמיתי בשפה אחת, אבל לא תמיד משקף באחרת. זה הרג אותנו שזה לא חוק כלל עולמי, הרי אם אלוהי השפות החליטו שבקבוק נשמע כמו בקבוק, אז המילה חייבת לקבל על מוות, ועל מוות למילה זה צליל משקף בכל שפה, ועל מוות למילה זה צליל משקף בכל שפה. פעם הכרנו צ'כית וביקשנו ממנה להגיד בקבוק, ובכן, הדבר הזה לא אהב אותנו.